מה? אני לא אמרתי שאני אתפח ולקפל אותך פה. על סמך מה אתה מעכב אותי? תעצור אחורה, גבר. בוא איתי. על סמך מה? לא לבוא. עצור אתה. לא להתקרב. מה קורה? תעצור, אתה הולך עליו, נו, מה? תוריד את היד שלך. תעצור אותו, אתה חונק אותי. לא לעבור, הוא חונק אותו. הוא חונק אותו. הוא חונק אותו. Don't touch me with the gun, move away. Don't touch me with the gun. אתה חונק אותי! אתה חונק אותי! בוא רגע בבקשה. צריך סיוע. אתה חונק אותי! גבי, אני צריך סיוע שלך. אתה חונק אותי! אני צריך סיוע שלך, כרגע זה לא... אסור לך! אתה חונק אותי! אתה חונק אותו! חונק אותו! אתה מושך אותי! אתה חונק אותי! מושך אותי! אתה חונק אותי! ארי! אתה תעזוב אותי! תעזוב אותי! שקט כבר! אתה חונק אותי! בוא, תביא בטוב. אתה חונק! מה? אני לא אמרתי שאני אתפח ולקפל אותך פה.